פעם סיפרת, ואני חושב שזה סיפור, למרות שבאמת הוא כבר סופר לא פעם, אבל בגלל שזה שיר שכל כך הם מכירים, קצת על העבודה, על הטור מצחך, שבעצם זה, יש דברים שאתה שומע אותם, הם נשמעים מושלמים, אבל הם לא התחילו ככה, זאת אומרת, סיפרת לי שזה היה תהליך של, עם אריק איינשטיין, שהוא עבד איתך על השיר, כן. זאת אומרת, בניגוד להרבה אנשים שחושבים שאריק איינשטיין מקבל שירים מהיוצרים, זה לא תמיד ככה, הוא שותף כמעט בעיבוד, מבחינה זאת שהוא כן. לא מרוצה ורוצה עוד משהו. קצת ספר על השיר הזה, כי זה נורא מעניין, אתה פעם הדגמת את הקטע הזה של ה... את אוהבת. של ההפסקה הזאת. לא, היה, כן. במקום לשיר את אוהבת, את. כן. אני לא אגיד לך מה להגיד, תגיד אתה. ספר. זה היה ערב שחון, ישבתי בחדרי. בתקופה היא ישנתי, סיגריות כמובן. חלפי נכנס, שם נייר ויצא. הייתה דפיקה על הדלת, אריק איינשטיין נכנס, איפה שירותים? חבר של אחותי שם אמרתי. בקיצור, אריק הכיר את אברהם חלפי, והוא בעצם מדי פעם סיפר לי עליו, הוא היה חבר של אבא שלו בתיאטרון האוהל, ובאמת הוא הביא את השיר הזה עוד לפני שעשינו את הפרויקט, עשינו הרי שירי אברהם חלפי כמה שנים אחרי זה. ואז הקלטנו שוב את השיר הזה. הוא הביא לי את הטקסט ואני, כמו שאמרתי, אני חושב שהלחנתי את זה באמת בלי להבין עד הקטע של את אוהבת, כלומר, את אני בגופי נפרד ממך. זהו, נתקעתי. ואז פה מה עושים? ואז אני עקשן ועבדתי על זה באמת, זה היה, הרגשנו שיש לנו ככה משהו, לא חשבנו שהשיר הזה יאהב כל כך, אבל אנחנו אהבנו אותו, והלחנתי בעיקר כמו ששרתי לכם את הילדה הכי יפה בגן, אז גם פה, לקחתי נגיד, אני זוכר מנגינה שעשיתי. את אוהבת להיות עצובה ושותקת, להקשיב לסיפור על קרוב על רחוק, ואני שלא פעם מביט בך בשקט, אין קול ודברים לא רע, שוכח הכל, משהו כזה, וכך הלאה, והיו היו כמה גרסאות שאת כולם אפיין שלקחתי את המשפט, שוב הטקסט, את אוהבת להיות עצובה ושותקת וכך הלאה. עד אותו ערב שישבתי, ערב שחון, ישבתי בחדרי לפתע דפיקה בדלת, ואז הוא אמר לי, תנסה, את אוהבת להיות. וואו. פתאום, אוהב, כל דבר, פתאום זה פתח לי, כאילו, נתן לי השראה, המבט הזה אחרת על הטקסט, שבא ממקום אחר, פשוט עבודה משותפת, אז זהו, זה הסיפור, ומשם זה כבר זרם, ברגע שהדבר הזה, המפתח הזה, נתן לי, צלה לי את הדרך כבר. אמנם אגב, השיר, הוא מתחיל ברי מינור, אתם יודעים שבמוזיקה טונלית חשוב לגמור באותו סולם, לסיים, סליחה, באותו סולם, שמתחילים, זאת אומרת, השיר מתחיל, הטור מצחק, והוא נגמר, הטור מצחק, זהב שם. כלומר, טון למעלה. עכשיו, אני ניסיתי המון פעמים איכשהו להגיע לרי מינור ולא הצלחתי, לגמור את השיר, יש בזה משמעות, אבל זה באמת דברים של מוזיקאים, שהיו כמה מוזיקאים מלומדים שהעירו לי על זה. שזה לא בסדר? שלא בסדר. זה מקינה? לא, באמת שלא, לא. אתה לא יכול אבל לעשות כזה טיזינג ולא לשיר איזה קטע מהשיר, כמו שצריך. לא, אבל... אוקיי. לבוא לשם או... לא, לא הבנתי. לא, שאתה צריך לשיר קצת. שאני אשיר את השיר. לא, זה מהשירים שאני לא שר. הבנתי. אם הקהל רוצה לשיר ורצון, אני אלווה אותו. אחרי ההופעה. תלווה אותו הביתה. כן. לא, באמת, זה שיר שאני הקלטתי את זה פעם עם יהודית,
ויהודית שרה את זה נפלא, אבל אני... קשה לך. שאני מרגיש שאני לא אמור לשיר, שאין לי את, אין לי את היכולות. אז תשיר שיר אחר. שיר אחר, אוקיי. חלפי אחר, אוקיי. וואו, איזה אלבון. לא, הם מתכוונו את השיר הזה הספציפי, לא שבכלל רק תנגן. אוקיי. אולי אני אשיר שיר אחר של אריק. אז התחלתי ללכת, לא חשבתי בכלל לאן, רק רציתי ללכת, ללכת את כל הזמן. לא פגשתי בדרך אף אחד, כמה מצחיק להיות לבד, כי אני אוהב אותך. כשאת מחייכת, יפה החיוך שלך, וכשאת משלכת, הכל אז עצוב כל כך. למה בא לי ללכת, לא יודע, אז בואי נתחיל מההתחלה. היו ימים בהם הרגשתי זר, אבל עכשיו הכל חזר. אז על מה את חושבת, שקטה ויפה כל כך? אז על מה את חולמת, גלי החלום שלך? למה בא לי ללכת, לא יודע, אז בואי נתחיל מההתחלה, כי אני אוהב אותך. היו ימים בהם הרגשתי זר, אבל עכשיו הכל חזר. אבל עכשיו הכל חזר. כשהתחלתי ללכת, לא חשבתי בכלל לאן. תודה רבה.